ערב טוב נשים צדקניות, נברך בעזרת השם שיתגלה משיח צדקנו במהרה בימינו אמן, שיגיע מבשר אליהו נביא אליהו תשבי אליהו גדים במהרה יבוא אלינו משיח דוד אליהו נביא זכור לטוב. אמן. נשים יקרות, אנחנו היום את כל השיעור עושים לזכות הרבי מלובביץ' רבי מנחם שניאור בן דן בן חנה עליו השלום זכותו תגן עלינו, ולזכות שלושת הנערים, לזכות גלעד מיכאל בן בת גלים, יעקב נפתלי בן רחל דבורה ואייל בן איריס תשורה, עליהם השלום, תהי נשמתם צורה בצורה חיים. אמן. אני רוצה לפתוח בזה נשים יקרות, שהילדים האלה לא שייכים רק לאימהות שלהם, הם לא שייכים רק לבת גלים ולרחל דבורה ולאיריס תשורה, הם שייכים לכולנו. אנחנו עם ישראל ערבים זה לזה, אנחנו כגוף אחד, עם ישראל זה מבנה אחד, אנחנו כולנו נשמה אחת נשים יקרות. לכן כל הילדים האלה שייכים לנו, והצער הזה שייך לכל עם ישראל, לכן ראיתם את כל עם ישראל מתאחד, נשים יקרות, הילדים האלה זכו שבזכותם כזאת אהבת ישראל התגלה, אתם יודעים מה התגלה? השורש של עם ישראל, שורש של עם ישראל זה אחדות. יש מונח שנקרא באר, נשים יקרות. בשבוע שעבר קראנו את זה פרשת חוקה, עלי באר. הבאר הזה חפרו, יצחק חפר באר, אברהם חפר בארות, נשים יקרות, הבאר הזאת היא באר של מעלה. נשים יקרות, הבאר הזאת של מעלה, משם יוצאים הנשמות של עם ישראל. אני אתן לכם בקיצור את השיעור הזה, נתתי בזה בשיעור אחר, ואני רוצה להגיד לכם, הבאר הזאת מגיעים, כל הנשמות בבאר מאוחדות אחד. משם מגיעים הנשמות של עם ישראל. הנשמות של אומות העולם הן מופרדות, הן נקראים רשות הרבים ועם ישראל רשות היחיד. זה בדיוק ההלכות של שבת, שלא מוציאים מרשות יחיד לרשות רבים, נשים יקרות. זה רשות היחיד, זה עם ישראל, רשות הרבים זה אומות העולם. לכן אסור להתערבב בהם, כי אז כאילו מוצאים מרשות היחיד לרשות הרבים. תקשיבו טוב, זה הכל קשור ללכות שבת. נשים יקרות, שלושת הנערים האלה זיכו את עם ישראל והזדקו. לא רק בתהילים שהם הזדקו, אלא הזדקו נשים יקרות באיחוד. לא היה הפרדה בין חובשי כיפה סרוגה לחרדים, לחסידים, למקיימי מצוות, ללא מקיימי מצוות. כולנו היינו כאיש אחד, בלב אחד. גם בכנסת דברי תורה נשמעו. גם בכנסת אמרו, הזכירו את השם של הקדוש ברוך הוא. איזה זכות, רואים שעם ישראל השורש שלו זה איחוד. השורש שלנו נשים יקרות, נשים יקרות, כולנו זה אהבה, עם אחד כאיש אחד בלב אחד, זה החוזק של עם ישראל. כשאנחנו מאוחדים אף אחד לא יכול עלינו. בימים של כשמלכות ישראל הייתה מחולקת לישראל ויהודה, היה מלך על ישראל, עשרת השבטים נקרא, כשמו היה אחאב, הוא היה נשוי לאיזבל, היא הייתה עובדת עבודה זרה, נשים יקרות, הוא גם הנהיג עבודה זרה באותם זמנים, נשים יקרות, אבל מאחר ועם ישראל היו מאוחדים, ניצחו בכל המלחמות. כל המלחמות ניצחו נשים יקרות, כי היו מאוחדים, לא היה בהם לשון הרע, ולא היה בהם מלשנות, נשים יקרות. למינים ולמלשינים אל תהי תקווה, אנחנו שלוש פעמים ביום. לכן כשאנחנו עם ישראל מאוחדים, אין אומה שיכולה לשלוט עלינו. אף אחד לא יכול לשלוט עלינו, נשים יקרות. והיום הדור הזה צריך הרבה סנגוריה. היום מאוד קשה, הסתר פנים הוא מאוד גדול, ואנחנו בגלות כמעט 2000 שנה, 1946 שנה מאז חורבן בית שני, נשים יקרות, זה לא פשוט, זה לא קל, ובייחוד לדור הצעיר עם ההתפתחות של הטכנולוגיה, עם כל מה שאנשים חשופים אליו, מאוד קשה היום. לכן היום המצווה זה ללמוד את הפרדס, ללמוד את הסודות של התורה בכדי להאיר את הנפש, את הנשמה שתתעורר. כשאנחנו לומדים לפי הפרדס, הנשמה מרגישה שזה אמת, היא מתעוררת. נשים יקרות, לכן אמר אריזל שבדור הזה צריך ללמוד את הפרדס. למה? בכדי להאיר את הנשמה, בגלל ההסתר פנים הגדול שיש כל דור והצרכים שלו לגילוי הקדוש ברוך הוא, לדעת את הקדוש ברוך הוא. אז בואו אנחנו עכשיו נשים יקרות, אני רוצה להזכיר משהו שעוד לא הספקתי פה להזכיר השנה. אנחנו כבר נכנסנו לחודש תמוז. כן. נשים יקרות, וחודש תמוז, השם של הקדוש ברוך הוא לחודש תמוז, שאנחנו כבר כיוונו בראש חודש, כי אנחנו כבר לא בראש חודש, היום זה כבר ערב ד' בתמוז, הוא מגיע ממגילת אסתר וכתוב, וכל זה איננו שווה לי, אמר המן הרשע, למה? כי מרדכי לא השתחווה לפניו. אז האותיות של השם י' ק' ו' ק', הצירוף הוא ק' ו' ק'
יוד, תראו, זה בדיוק הפוך מיוד, קי, וו, קי של חסד, זה בדיוק, עכשיו, השם של חסד הולך מיוד, יוד, קי, וו, קי, זה השם של החסד, והשם של הדין הוא הפוך, ובחודש הזה השם הוא הפוך, הוא שם של דינים, זה נמצא בסוד, ותצפנהו שלושה ירחים, יוכבת אמו של משה רבינו, הצפינה אותו שלושה ירחים, אומר הזוהר הקדוש, שלושה ירחים במהלך השנה, דין נקשיה בעולם, יש דין קשה בעולם. מה הם שלושת הירחים, נשים יקרות? תמוז, אב וטבת. תמוז כולו לא עלינו דינים, כל השם הוא דינים בתמוז. עשרה בטבת זה גם שם עשרה בתמוז. נשים יקרות, תמוז, אב וטבת, אבל תמוז, כל השם של השם הוא לא עלינו של דינים. יש דינים בעולם, לא רק עלינו, אלא על כל העולם. לכן אני חוזרת במזכירה, הקדוש ברוך הוא נותן לכם את זה בשיעורים. אני רק נותנת הזכרה. נשים יקרות, לא לכעוס, לא לריב, לא להתעצבן, לא להיות חסרות סבלנות, מי כל כמוך. תראו, הקדוש ברוך הוא רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד ואמת, ואיזה כוח וסבלנות יש לו וסובלנות בשבילנו. אז על אחת כמה וכמה אנחנו שבשר ודם אחד כלפי השני. לא להתעצבן, היצע הרע מחפש לחרחרים, מחפש הפרדה, לא לתת לו. לא להגיד מילה לא יפה למישהו. מישהו מדבר לנו לא יפה, לבקש ישר משיח, לא לענות, לסתום את הפה ולבקש משיח. למה? כשאנחנו לא עולים, העולם עומד על בלימה. נפתחים שערי שמיים, אומר הקדוש ברוך הוא, נתיר הבת שלי לא עונה. מנסים לחרחר ריב איתה והיא לא עונה, כי צריך שניים למריבות. ואנחנו לא עונים מיד לבקש הכל. לבקש תשובה, לבקש משיח, לבקש את אליהו הנביא, לבקש הכל עלינו ועל כל בית ישראל, בעזרת השם נשים יקרות. לזכור חודש תמוז, מועד לפורענות נשים יקרות, לא עלינו. הנה תראו את ההודעה, קיבלנו בחודש תמוז. בג' בתמוז, נשים יקרות, חודש תמוז מועד לפורענות, להיזהר, לא להיכנס למחלוקת. צריך שניים בכדי להיכנס למחלוקת, לא לענות, לא להגיב, להעביר, להדליק על דברים. הבל הבלים, אומר שלמה המלך, הכל הבל הבלים בעולם הזה. זה רק ניסיון, מבחן אחד גדול. אנחנו זמניים פה, ימי שנותנו 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, נשים יקרות. לכן הכל זמני פה. הצד השני זה לחיי הנצח, נשים יקרות. עד שיגיע המשיח ותהיה תחיית המתים. אז אני רוצה לומר לכם, לזכור, לא לריב, לא לחוס, לא לענות. גם עם הבעלים, הכי קל זה בלחרחר בבית. גם עם הילדים, עירית, אורית. אורית, גם אם לא לכעוס, לא לריב, לא להתווכח, גם עם הילדים, גם עם הבעל, לא עם המחותנים, עם אף אחד, נשים יקרות, הכל לשמור על פרופיל נמוך, לזכור, זה חודש תמוז, ממש לזכור, אני מראה לכם, הרי כשלקח משה רבנו את המטה, והקדוש ברוך הוא זכרתי להעביר לכם שיעורים, רק אני אזכיר לכם, אמר לו הקדוש ברוך הוא להפוך בידו, זאת אומרת להפוך את המטה, שהשם של הקדוש ברוך הוא יהיה של דין, לכן אני חוזרת ואומרת, חודש אב, חציו דין, חציו חסד, לכם יש מנחם אב, מאמצע החודש זה מנחם אב. למה? כי חציו דין, החצי של דין זה קוף וב, אתם רואים? זה מתחיל כמו כאן, קוף וב, הנה אתם רואים? זה מתחיל כמו חודש תמוז בקוף וב, וחודש תמוז נגמר גם בקוף יוד, זה ממש דין. אבל בחצי השני זה הופך להיות יוד וקוף. הופך להיות בחזרה חסד, אתם רואים? חודש אב, לכן זה הופך להיות מנחם אב. אז נשים יקרות, לשים לב, לא להתווכח, לא לריב, הכל להעביר, הכל אבן אבלים, לא לשכוח. גם בעבודה, חם גם. לא לחינם לקח ליצרה את החודשים האלה, חם. הוא יודע שזה מציס את הנשמות, אנחנו כמו טיל בשנייה פה מעבירים את האש. בנות, תעני דיבור, לא לענות. לזכור, תזכרו מה אמרת לכם להגיד, להעביר את זה הלאה לאחרים. לא לענות, להזכיר לעצמכם, לא להגיב, לא לענות. הכל באורך רוח וסבלנות. הראוי שאדם ידמה לקונו, אומר רבים, משה קורא דבר זכותו תגן לנו בתומר דבורה, אנחנו עומדים תומר דבורה, לכן ראוי שאנחנו נדמה לקוננו. איך נדמה? אדמה לעליון בזה שהקדוש ברוך הוא יש לו סבלנות, גם לנו יש. הקדוש ברוך הוא נותן לנו חיים גם כשאנחנו לא עושים רצונו, גם אנחנו נעשה את אותו דבר. אנחנו פשוט נשתדל להיות בשקט, נשתמש בפה רק לדברים טובים בסייעתא דשמיא. תגידו אמן. אמן. רק לדברים טובים. עכשיו בואו נמשיך. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, ההבטחה שנתן הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו, וזה מאוד חשוב, ואני רוצה שנשים לב, כתוב ויאמר לו בפרשת וישלח,
ויאמר לו אלוקים, שמך יעקב לא יקרא שמך עוד. יעקב, כי אם ישראל, כי אם ישראל יהיה שמך, ויקרא את שמו ישראל. זאת אומרת יעקב וישראל. ויקרא שמו ישראל, כי ישראל זה שם רוחני יותר גבוה מיעקב. ויאמר לו אלוקים, אני כאל שדי, פרה ורווה, גוי, וקהל גויים יהיה ממכה, ומלאכים מחלציך יצאו. נשים, תקשיבו טוב, זה לאחרית הימים. ואת הארץ אשר נתתי לאברהם וליצחק, לך אתננה ולזרעך אחריך אתן את הארץ. סימן קריאה. נשים יקרות, תקשיבו טוב, ארץ ישראל ניתנה לעם ישראל על ידי בורא עולם, מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. בורא העולם נתן את זה לעם ישראל, הילדים של אברהם, יצחק ויעקב. אין לאף אומה בעולם רשות על ארץ ישראל, לא בגלל שאנחנו אומרים, אלא בגלל שהקדוש ברוך הוא בתורה הקדושה שלו אומר את זה. מי הוא הקדוש ברוך הוא? הוא מלך מלכי המלכים שיצר את העולם. לכן אין רשות ואין יד לאף אומה על ארץ ישראל. שיהיה ברור חד משמעית, ארץ פלסטין לא הייתה קיימת אף פעם, לא היה מונח כזה ולא היה קיים אף פעם המונח ארץ פלסטין. פלסטינה קראו לה הבריטים בזמן שלטון המנדט כי רצו להרחיק את ישראל, אבל לא הייתה מדינה של פלסטינאים, לא היה כזה דבר. מלחמת ששת הימים, נשים יקרות, מ-1967, נשים יקרות, הם ברחו מירדן, זה האזורים של ירדן ומצרים שהם היו תחתם, ועכשיו הם טוענים שזה שייך לנשים יקרות. שייך, תקשיבו טוב, ואת הארץ אשר נתתי לאברהם וליצחק, לך אתננה ולזרעך אחריך אתן את הארץ. ארץ ישראל שייכת לעם ישראל, על פי בורא עולם. לא שייכת לאף אומה אחרת, נקודה. אין בכלל חילוקי דעות, כי זה בורא העולם קובע, לא אנחנו. בורא העולם קובע שלא שייך, כל העולם שייך לבורא עולם. הקדוש ברוך הוא בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. בראשית, בשביל מי? בשביל עם ישראל שלמדו תורה. כי ישראל זה ראשית. והתורה ראשית תבואתה, נשים יקרות. אז עם ישראל שילמדו תורה, נשים יקרות, בשביל זה נברא העולם. אם עם ישראל לא ילמד תורה, חוזר העולם לתוהו ובוהו. כל העולם חוזר לתוהו ובוהו. אין קיום לעולם הזה. כל מה שאתם רואים קיים בזכות הקדוש ברוך הוא. אין קיום לשום פרט בעולם לולא הקדוש ברוך הוא, נשים יקרות. עכשיו אנחנו רואים, נשים יקרות, שבעולם הזה אנחנו מברכים על הדברים הטובים שקוראים לנו הטוב המיטיב, על הדברים הלא נעימים שקוראים לנו, אנחנו אומרים ברוך דיין האמת. אנחנו לומדים את זה מדוד המלך, פרק נ"ו בתהילים. הוא אומר באלוקים מהלל דבר, אלוקים זה שם הדין של הקדוש ברוך הוא, בהשם מהלל דבר, בהשם זה שם של חסד של הקדוש ברוך הוא. נשים יקרות, זאת אומרת, גם כשיש דינים, אנחנו מברכים את הקדוש ברוך הוא, אנחנו אומרים ברוך דיין האמת, וגם כשיש דברים טובים בהשם, כשזה חסד בעלינו, אנחנו מעללים את השם של הקדוש ברוך הוא. תדעו לכם, נשים יקרות, בעולם הזה, על דברים טובים אומרים הטוב המיטיב, בעולם, ועל דברים לא, שאנחנו חושבים שהם לא טובים, אנחנו אומרים ברוך דיין האמת. אבל בעולם האמת, הכל הטוב המיטיב. בעולם האמת אין כזה, כי בעולם האמת רואים שהכל היה לטובה. כאן קשה לנו לראות, כי אנחנו בשר ודם, אבל בעולם האמת רואים שהכל היה לטובה. לכן שם הכל הטוב המיטיב. אפילו היסורים עם הילדים, כל מה שקורה לנו, נשים יקרות, יסורים עם בעל, יסורים עם ילדים, יסורים לכלל עם ישראל, כל מה שקורה לנו זה אך ורק לטובה. רק קשה לראות את זה, זה מאוד קשה, כי אנחנו בשר ודם ונמצאים בתוך היסורים האלה, אנחנו בתוך הקלחת. אז קשה שאדם יוציא את עצמו הצידה ויסתכל ויגיד, ריבונו של עולם, תזכרו,
ריבונו של עולם אחראי על הכל. כל דוד רחמנה לטב אביד, כל מה שזה הקדוש ברוך הוא, לא סתם רחמנה, אלא הוא רחום וחנון לערך אפיים ורב חסד, באמת נשים יקרות. כל מה שהוא עושה הוא עושה רק לטובה. תראו איזה חסד עשה. ברוך השם, לפחות למשפחות יש גופות שאפשר זכו לקבורה, ו... שלא ביקשו תמורת זה, נשים יקרות, את כל המחבלים שהוציאו אותם החוצה. יש עלייה וקוץ בה. הקדוש ברוך הוא ריחם על המשרד וריחם גם עליהם, נשים יקרות. לכן תראו, הקדוש ברוך הוא יודע, ובזכותם תראו כמה מצוות עשו אנשים, כמה מצוות לקחו על עצמם, כמה תהילים קרו. הקדוש, הילדים האלה סתמו את פיות המקטרגים. אם כתרגו ואמרו שאין אחדות בעם ישראל, נסתמו הפיות. אם אמרו שלא מתפללים מספיק, נסתמו הפיות, נשים יקרות. אפילו כאלה שבחיים להחזיקו סידור, פתחו סידור והתפללו, ופתחו תהילים והתפללו. עד כדי כך. לכן נשים יקרות, אנחנו נמצאים ממש בזמנים של משיח, אנחנו ממש נמצאים קרוב, נשים יקרות, לכן כל זה קורה, נשים יקרות. אני רוצה לומר לכם, בנות, פרשת השבוע הזאת, תסתכלו, כל זה העניין של עמלק. הפרשת השבוע, תסתכלו, היא בלק, תראו, בלק. בלק בן ציפור. נשים יקרות, בלק, מה מבקש בלק? תראו מה עושה, מה השתנה? לא השתנה כלום היום. ישמעאל, כשעוד היה ילד, ויצחק נולד, מה היה עושה? היה מצחק, היה יורה בחץ בקשת, וכאילו משחק עם יצחק בשביל להרוג את יצחק. מה השתנה? היום הם שולחים טילים. אותו דבר, ישמעאל לא שינה את התפקיד שלו, הכל חוזר לבראשית. הוא לא שינה את מה שהוא עשה. היום הוא יורה טילים. זה בדיוק אותו דבר, נשים יקרות. במקום חץ בקשת, יש מעבירים טילים. זה התפקיד של ישמעאל. תסתכלו טוב, לא השתנה שום דבר, נשים יקרות. הכל חוזר להתחלה. בלק, תראו מה עושה סינה, במקום לבקש שבלעם יברך אותו, הרי הוא יודע שכל מי שמברך מבורך, במקום לבקש, הוא מבקש שיאור את האויבים שלנו. אמן תגידו. אמן. זה, במקום לבקש ברכה על עצמו, תראו מה עושה סינה, במקום לבקש ברכה על עצמו, הוא מבקש שיאור, הרי בן אדם הגיוני, מבקש שתברך אותי, אז אם תתקיים הברכה, לא תהיה לי בעיה עם האויבים, עם אלה שאני חושב שהם אויבים. במקום לבקש שיברך אותו, הוא מבקש שהוא יאור את האויבים שלנו. אתם תארים לעצמכם איזה פרדוקס זה? זה אפילו לא נקלט בדעת, אבל איך? תסתכלו. מה הקשר בין בלק, בלעם, בלעם ועמלק? תסתכלו, אני רוצה לראות לכם. קודם כל, בתוך בלק ובלעם יש עמלק. כן, אתם רואים? כן. וואו. בלעם ובלק יש להם עמלק. תסתכלו, יתר על כן, תראו, בלק מכיל כבר את בלעם, כי בית למד, יש גם פה בית למד, אותו לב, אתם רואים, בית למד זה לב, יש להם את אותו לב, שהוא לא בצד הטוב, שניהם, תסתכלו. עכשיו, למד קוף של בלק, הוא כמו הלמד קוף של המלאק. מה זה? למד קוף של בלק, זה למד קוף של המלאק. הם אחד בתוך השני, תסתכלו. ועם של עמלק זה עם של בלעם, אתם רואים? זה עם של בלעם, אתם רואים את זה? תסתכלו איך הם קשורים אחד בשני. אז מה עושים? כמו שיש יראת השם ואהבת השם שהיא מצד הקדושה, יש גם יראה ואהבה שהיא לא מצד הקדושה. לדוגמה, במדינות ערב יש שירה מאוד גדולה וכאילו אהבה, אבל זה לא מצד הקדושה. למה? כי זה הכל דיקטטורות. כן. אז מפחדים, מהפחד יש שירה. כן. אז זה לא מצד הקדושה. אז איך מבטלים את הזיווג הזה של בלעם, תראו, ועמלק? איך אנחנו יודעים שממש קשורים? תראו, הם קשורים, הנה זה בלעם והנה המלאק, אתם רואים? איך הם קשורים? איך עושים את זה? יראה ואהבה. מה? ועכשיו יראה ואהבה, נשים יקרות. יראה ואהבה. תסתכלו, זה היראה. אהבה זה יראת השם ואהבת השם. כנגד בלעם והמלאק. כי מה עושה המלאק? המלאק מוצר לנו ספק. הוא יוצר את הספק, המלאק. למה הוא יוצר את הספק? הוא לא רוצה שיאמינו בקדוש ברוך הוא. אז יוצר את הספק. זה מה שרוצה יצר הרע, שעשה פירוד בינינו לבנה. כתוב בנרגן מפריד אלוף. למה הוא רוצה שיהיה פירוד בין הרוח והנשמה והנפש?
שזה לא יהיה, שלא יהיה ייחוד ביניהם, שהרוח לא תשמע לנשמה, אלא הרוח תשמע לנפש. במקום שום תשים עליך מלך, הוא רוצה בדיוק הפוך, כמו שרצה לו עלינו בלעם לקלל את האויבים שלנו בעזרת השם. נשים יקרות, אז תסתכלו למה, כי מה זה ספק? ספק בגימטריה, סמך זה 60, פי זה 80, קוף זה 100, כמה זה? 240. 240. ומה זה המלאק? עין זה 70, מם זה 40, למד זה 30, וקוף זה 100, 240. המלאק זה ספק, נשים יקרות. המלאק זה, השורש שלו זה גאווה. שורש של המלאק, מתי מגיע ספק? כשאנחנו, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. כשיש לנו גאווה, כשיש לנו אגו, מגיע המלאק. והמלאק לא נמצא באומות העולם, אלא גם בכל אחד ואחד מאיתנו. זה הגאווה. זה דבר שצריך להקפיד עליו, נשים יקרות, לשמור עליו. גם גאווה זה במה זה 240? עכשיו תסתכלו, נשים יקרות. אז בואו תראו איך הגאווה זה חלק מהמלאק. עין זה 70, נכון? נוריד, נעשה את הכל בגימטריה קטנה. בסדר? נוריד את, נעשה מספר קטן, נוריד את האפסים. אז 7 ועוד 4? ועוד 3? ועוד 1? 15. מה זה המלאק? נכון? תסתכלו, המלאק במספר קטן. מה זה גאווה? ג' זה 3, א' זה 1, ו' זה 6, ה' זה 5. כמה זה? 15. המלאק במספר קטן זה גאווה. תראו, 15 ו-15. אתם רואים את הגאווה פה? נשים יקרות? 15 זה הכל מתחבא בפנים, בתוך המלאק. זה השורש של המלאק, זה גאווה. ואמרת לכם בתחילת הלימוד של תומר דבורה, יש רק שתי מידות. מידת הענווה מצד ימין ומידת הגאווה מצד שמאל. מהענווה יוצאים כל יתר המידות התולדות של הדברים הטובים. ומהגאווה יוצאים כל התולדות של כעס, קנאה, שהיא לא חיובית, יש גם חיובי ויש שלילי, אבל כל התולדות האלה יוצאים מהגאווה. עכשיו השאלה מה האדם בוחר להיות. עכשיו זה לא פשוט, כי כל הזמן אנחנו במבחן, 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע. אמרה לי מישהי משהו, כבר לקחתי, כבר התחלתי לטחון את עצמי. כשאני מבינה שבעצם אני, זה רק אגו, וזה שליחה של הקדוש ברוך הוא, אני מבטלת את זה, אומרת ריבונו של עולם, אתם יודעים, אני בתפילה בבוקר מבקש מהקדוש ברוך הוא שגם אם יש לי הקפדה או כעס, שהקדוש ברוך הוא יבטל את זה בשמיים, אם מעלה, כל אני אומרת, שאם במהלך היום יהיה לי הקפדה או כעס או משהו, שיתבטל בבית דין של מעלה, כאילו לא היה כלום. אין ברירה, כי זה סביב השעון, לפעמים קורה, כמה שאתה מזכיר לעצמך, זה קורה לכן, זה נקרא, ולמה אנחנו צריכים לקחת חובות? כי אם יש לנו חובות עם בני אדם חוזרים בגלגול, חייבים לחזור, כי אדם, עבירות שבן אדם לחברו, אין הקדוש ברוך הוא מחפר עליהם, רק בן אדם למקום, חייבים לחזור עוד הפעם, לפגוש, תגידו, אתם רוצים עוד הפעם? אנחנו לא יודעים מה אנחנו נעשה, ובאיזה גלגול נגיע, בשביל לחפר על הדברים, נגיע בדומם, צומח חי ומדבר, ואם אנחנו מדבר, אנחנו גם לא זוכרים מה עשינו קודם, אז לך דידים, בכלל אנחנו נעשה יותר טוב מה שעשינו קודם, לכן חשוב מאוד, להבליג ולהעביר הלאה. הבל הבלים הכל בלב אחי. כל הרעש והצלצולים האלה נשאר בלב אחי פה, ואנחנו נוצאים בלי כלום בלב אחי. אז נשים מזכרות שלא נשכח את הדברים האלה, מאוד חשובים. עכשיו אני רוצה להראות לכם, עברנו, אני יכולה למחוא כאן? תסתכלו בנות. אנחנו רואים, אתם זוכרים שלמדנו על התחלת, למדנו על התחלת עם פרק בתהילים חף ג' אתם זוכרים? גם כי אלך בגי צל מוות לא יירא רע כי אתה עמדי. אז תסתכלו נשים יקרות, גלעד, יעקב ואייל, גם כי אלך בגי צל מוות, זה ראשי תיבות, ג' זה גלעד, י' זה יעקב, א' זה אייל. גם כי אלך בגי צל מוות לא יירא רע כי אתה עמדי. ואנחנו רואים ששמות משפחה שלהם, הסופי תיבות, שער, פרנקל ויפרח, רי, שלמד וחד זה רחל. זה רמז לאחרית הימים, כשרחל מגנה על בניה, רחל נקברה, היחידה שנקברה על אם הדרך, בדרך הפרטה, על אם הדרך להגן על הילדים, סליחה? מה זה אומר? גי צל מוות. גי, in the shadow of death. Shadow of death. נשים יקרות, רחל נש... יש פה גם איזה פסוק מהתורה של חוני בשמואל ב' תראי פה שהם נקברו עם הוכחה בתורה עכשיו, מה יצב כזה? את הנערים ביד דוד כן, נכון, נכון תראי את התמצמי הם בחברון, בדיוק במקום איפה שהם נזרקו, זה מופיע בתורה. תראו נשים יקרות.
וואו. כתוב ככה, כתוב ככה, זה שמואל, נכון? שמואל בית. שמואל בית. זה שמואל בית, נשים יקרות. כתוב, ויצב דוד את הנערים ויארגום ויקצצו את ידיהם ואת רגליהם ויתלו על הברכה בחברון ואת ראש איש בושת לקחו ויקברו בקבר אבנר בחברון. טוב, אם אנחנו כבר נוגעים בזה, אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, יישר כוח. בושת או בושת, הוא היה הבן של שאול? בנות, תסתכלו. קליף, הקדוש ברוך הוא בסייעתא דשמיא, יש לך, תזכיר לי ישראל, משה ויעקב, תזכיר לי עוד משהו, אני לא אשכח לגעת בזה. אבל מאחר ונכנסנו לזה, הקדוש ברוך הוא בסייעתא דשמיא, זיכה אותי בהערה. ישבתי וחשבתי, למה קברו אותם במודיעין? דווקא במודיעין. תביא, אני רוצה להראות לכם משהו, ואתם צריכות לעקוב אחריי. תראו, זה סייעתא דשמיא, ואני רוצה מודיעין נקראת מודיעין, יש לו שלוש שמות, מכבים ורעות. תסתכלו, בנות, מודיעין, מכבים ורעות. תקשיבו איתי, תעשו את זה איתי. קדוש ברוך הוא נתן לי סייעתא דשמיא, איך שלפני שאני עושה מנחה, אני, זה פשוט בא לי בראש, הייתי חייבת לרשום, כתבתי אפילו מפרון, לא הספקתי אפילו לעשות את זה, כמו רק כתבתי ככה, בלילה של מילים, הכל, אחת, שתיים נשים יקרות. תסתכלו, מודיעין. בואו נלך ונסתכל, מם זה 40, וו זה 6, דלת זה 4, יוד זה 10, עוד יוד זה 10, עין זה 70 ונון זה 50, כמה זה ביחד? כמה זה ביחד? 4 ועוד 6 זה 10, ועוד 40 זה 50, 60, 70, 70 ועוד 70 זה 140, ועוד 50 190. מה זה 50? 50 זה 100. עכשיו תסתכלו, מה זה מכבים? 70 ועוד 70 זה 140, כי יש פה, כבר חילקתי את זה. זה 190 מודיעין. בואו נעבור למכבים. מם זה 40. חף זה 20, יוד זה 2, 10, יוד 40, ומן זה 40, כמה זה כאן? 112. רעות, ריש זה 200, עין זה 70, וב זה 6, תף זה 400. תדעו לכם, זה ממש סייעת הדשמיא. 676. יפה. אתם יודעים לאן נקברו שם? להראות לנו שזה באמת אחרית הימים. להראות לנו שהקדוש ברוך הוא עכשיו בדרך להוציא אותנו ולגאול אותנו, נשים יקרות, על כנפי נשרים בעזרת השם. תדעו לכם, נשים יקרות, יש בזה סוד מאוד גדול. קודם כל, מכבי זה מי כמוך באלים השם. זה מכבי, מי כמוך באלים השם. אין כמו הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך שנתן לנו את הארץ, את ארץ ישראל. אבל תסתכלו, מה זה קץ? קץ, בואו נעבור כאן לפרשת נוח, וכתוב ככה. ויאמר אלוקים לנוח, קץ כל בשר בא. מה זה קץ? זה 190. תקשיבו רגע עוד פעם, קץ זה 190, קוף זה 100, צדיק זה 90, שווה 190. קץ כל בשר, על מי הגיע קץ? הגיע על קץ האויבים של עם ישראל. אמן. איך אנחנו יודעים שזה באמת ככה? כי תסתכלו, כמה שנים צריכים להיות עם ישראל משובדים במצרים? 400. כמה שנים הם היו משובדים? תף, כאילו 400 שווה תף. כמה שנים הם יורדו? ריש זה 200, דלת זה 4, וב זה 6, שווה 210. 400 פחות 210 זה 190 שנה, הוריד להם הקדוש ברוך הוא מהשיעבוד שלהם. מה זה 190? קץ. מודיעין, מודיע לנו הקדוש ברוך הוא. איך הוא מודיע לנו? תראו, זה ממש הערה. איך הוא מודיע הקדוש ברוך הוא? תסתכלו. יש עין של הקדוש ברוך הוא במילה מודיעין, עין צופה על עם ישראל, העין של הקדוש ברוך הוא על ארץ ישראל 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע. יש יד, יד של הקדוש ברוך הוא, ראינו את היד שלו בזה. אתם רואות מה הולך כאן? יש יד של הקדוש ברוך הוא. ואז נשים יקרות, יש מם וב. כמה זה מם וב? 46. 46. 46.
מה זה 46? 46 זה אדם. א' זה 1, ד' זה 4, מ' זה 40, זה 45. ועוד התיבה אדם, כל המילה עצמה, ועוד 1 שווה 46. תסתכלו, זה 46, אתם רואים את זה 46? כן. עכשיו תסתכלו, מה עוד 46? בואו נרשום, היי, איפה, אני יכולה למחוק קצת? לא, רק לא למעלה. לא, רגע, נרשום כאן. בעזרת השם אני ארשום פה. תסתכלו. איפה את שחור? תסתכלו נשים יקרות. היהודי. ה' זה 5, י' זה 10, עוד ה' זה 5, ו' זה 6, ד' זה 4, י' זה 10. כמה זה ביחד? 10 ועוד 10, 20, תסעו, ועוד 10, 30, 35, 40, 40, ועוד 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 אותיות, 46. מודיע לנו הקדוש ברוך הוא, תסתכלו, זה הודעה בתוך המקומות, כי כל העולם, ה-DNA של העולם, זה האותיות. בראשית ברא אלוקים את, אחר כך שמיים וארץ, קודם ברא את האותיות מאלף עטף. כל ה-DNA של העולם זה אותיות, הכל לפי האותיות. השורש, עוד מעט נדבר על זה, מה זה חמש, השורש של בן אדם זה לפי האותיות שלו. התיקונים שלו זה האותיות שלו, של השם. מהאותיות יודעים, משה רבינו, את מי הוא בא לתקן? את משה עצמו, את השין שט. שט היה הבן של, של אדם הראשון. למה קראו לו שט? כי הוא היה דומה לאביו. אחרי שקין הרג את הבל, הוא היה התיקון של הבל. איך אנחנו יודעים שהוא דומה לאביו? כי קראו לו שט. איך אנחנו יודעים? כי בחילוף אותיות את בש, השין, תף זה האות האחרונה, במקום התף נשים את האלף, כי זה את בש חילוף אותיות, אז יש לנו א' במקום התף. השין זה עוד שנייה, אז במקום השין לוקחים מההתחלה לסוף את הבית, זה אב. זאת אומרת, היה לו כדמות אביו. אז את שט וההי זה הבל של משה. אז הוא בא לתקן את שלושה. הוא בא לתקן את עצמו, את שט ואת הבל נשים יקרות. זאת אומרת שגם אנחנו, כי אתם לא יודעים את זה היום בעולם הזה, יש לנו בתוך השמות, של, בשם שלנו, באותיות, בדיוק מה באנו לתקן. הכל רשום. נשים, הכל מגיע מהשורש האותיות שלנו. אז הכל רשום. אז מה אנחנו רואים, אומר לנו הקדוש ברוך הוא, לא לחינם במודיעין. מודיעין, כי אני מורר לכם שהגיע הקץ. הגיע הקץ, הגיע הגאולה שלכם. תקשיבו, אנחנו בערב שבת של האלף השביעית, הגיעה הגאולה, תסתכלו טוב, הגיעה הגאולה שלכם, של מי? של אדם, מי קרוי אדם? אך ורק עם ישראל, כתוב נשים יקרות, רק שנייה, נשים, אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, כתוב, תקשיבו ביבמות סמך אלף, עמוד יבמות דף סמך אלף, עמוד עין אלף, אתם קרויים אדם. רק עם ישראל נשים יקרות, קרויים אדם נשים יקרות. לכן הישמעאלים קרויים פרא אדם. פרא אדם, אני נתתי, הקדוש ברוך הוא לכם על זה שיעור על חמש גלויות. שם התייחסנו לזה, הם קרויים פרא אדם נשים יקרות. האדם היחיד, זאת אומרת, מה אומר הקדוש ברוך הוא? הגיע הקץ. עכשיו קץ. בשבילנו הגיעה הגאולה, ובשביל אלה שנגדנו ולא מאמינים שהקדוש ברוך הוא נתן את הארץ ישראל לעם ישראל, בשבילם הגיע גם הקץ. איזה קץ? קץ כל בשר. תגידו אמן. אמן. תקשיבו טוב, זה בסודות של מודיעין. לכן המודיעין זה קץ. מי זה קץ? בנות, מי זה קץ? מי יש לו קץ בתוך השם שלו? איפה אני אמחוק? איפה אני אמחוק? כאן. מי יש לו קץ? כי אני צריכה את כל אלה. מי יש לו קץ? יצחק, נשים יקרות. אז מה אומר לנו בעצם המודיעין שזה כולו קץ? מודיעין שווה קץ. הוא אומר לנו, הנה יצחק, נוציא את הקץ החוצה, נשים, נשאר חי. עכשיו יהיה לנו חיים, חיי נצח, אוטוטו, אני אומרת, נשים יקרות זה רמז למה שעתיד להגיע. למה? כי הקדוש ברוך הוא סתם פיות של המקדרגים בזכות שלושת הנערים. בזכות שלושת הנערים, תראו מה זה, מאוד מרגש, תקשיבו עוד, תסתכלו. זה יצחק, איך אנחנו יודעים שיצחק? כי באחרית הימים הדינים הם מאוד חזקים. מאחר והדינים חזקים, תביאו לי רגע עד הסוף, אחר כך תשאלו אותי, בבקשה תרשמו את השאלות. ישראל, אני אומרת, הגאולה דרך יצחק. כן, בדיוק, אני רוצה להראות לכם, מסכת שבת, עוד שנייה, קודם תביאו לי לסיים את כל הרעיון הזה, אחר כך תזכירו לי משה וישראל. נשים יקרות,
אנחנו עוברים למסכת שבת, תודה, מסכת שבת, דף נשים, בנות. דף צדיק, תקשיבו, תהיו איתי, כי אחר כך לא קשה לעקוב, תהיו איתי, תראו מה כתוב, דף צדיק, לא צדיק, דף פייטט, נשים יקרות, עמוד ב', כתוב ככה, כי אתה אבינו, כי אברהם לא ידענו וישראל לא הכירנו, אתה השם אבינו גואלנו מעולם שמך לעתיד לבוא, יאמר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם, בניך חטאו לי, אמר לפניו ריבונו של עולם, ימחו על קדושת שמך, אברהם אבינו, תקשיבו טוב, בניך זה אנחנו, אמר לפניו ריבונו של עולם, ימחו על קדושת שמך, אמר ליעקב, בניך חטאו לי, אז אומר לו יעקב, שהיה לו צער גידול בנים, אומר לו ריבונו של עולם, ימחו על קדושת שמך, תקשיבו טוב, יעקב אומר ימחו על קדושת שמך, פונה הקדוש ברוך הוא ליצחק, אומר לו בניך חטאו לי, אמר לפניו ריבונו של עולם, אומר לו בניי ולא בניך, בשעה שהקדימו לפניך נעשה לנשמע קראת להם בני בחורי, עכשיו בניי ולא בניך, אומר לו יצחק, זה לא הבנים שלך? תראו, זה להחריד את הימים. גם רחל יש להם בשמות משפחה, וגם יצחק במודיעין, תסתכלו. גם יצחק, לכן זה חיים. ועוד כמה חטאו, אומר לו יצחק. תראו, למה דווקא יצחק מגן עלינו? עוד שנייה אני אסביר את זה. ולמה חטאו? הוא אומר, כמה כבר חטאו, ריבונו של עולם? כמה שנותיו של אדם, אומר לו. כתוב 70 שנה, בממוצע 70, כתוב שמי שנתנו 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, אז בממוצע זה 70 שנה. אומר לו, דל 20 דלה אנשת. זאת אומרת, עד גיל 20 לא מענישים את האדם, הוא אומר לו. אז אם לא מענישים את האדם עד גיל 20, למה? כי פה בגיל 13 גבר מגיע למצוות, ובגיל 12 נשים למצוות, אבל בבית דין של מעלה רק בגיל 20. עומדים לפני בית דין של מעלה, עד גיל 20 הקדוש ברוך הוא יודע שגיל טיפש 20, אז הוא נותן לנו הזדמנות, רק בגיל 20 הוא מתחיל לשפוט, אז בואו נסתכל, אומר לו נמי יש נותן לי בן 70 שנה, אומר לו אז בוא תגיד לי כבר כמה חטאו, אז עד גיל 20 בלאו הכי הם לא נחשבים חוטאים, אז בואו נוריד להם 20 שנה, בסדר? שהם לא ברי עונש, לא ברי עונש, לא ברי עונש, כי בית דין של מעלה, בית דין של מעלה, זה רק מגיל 20, אז נשאר 50, אומר לו. טוב, הוא אומר לו, 50 שנה אומר לו, עכשיו הוא אומר לו, בוא נסתכל, כמה זמן יש להם תפילה, אוכל, הוא אומר לו, שירותים השינה. שם הולכים, כמה זמן השינה, זה, הוא אומר לו, הוא אומר לו, 12 וחצי שנים, אם אוספים את הכל, זה 12 וחצי שנים. אומר לו, כמה נשאר לו אחרי זה? זה של אכילה, שתייה, וגם פסולת נשים יקרות, כמה נשאר נשים יקרות? אני אומרת 12, לא 12 וחצי, סליחה, 25 שנים. 25 שנים, הוא אומר לו. כמה נשאר? 25. תסתכלו, 25. עכשיו הוא אומר לו, הוא אומר לו ככה, כמה זמן הוא אומר לו, לוקח להם, זה השינה, 25 שנים זה שינה, כמה זמן לוקח, זה השינה נשים יקרות, כמה זמן לוקח להם תפילה, פסולת ואכילה, אומר לו עוד 12 וחצי שנים, כמה נשאר מתוך זה? 12 וחצי נשים יקרות, אומר לו עכשיו ריבונו שלו, תסתכלו מה אומר לו, ניצחם, באמת משקפיים, עכשיו הוא אומר לו ככה הוא אומר לו עכשיו, הוא אומר לו ריבונו של עולם, אז אם הפחתנו את זה, ואם הוא אומר לו, אם אתה סובל את 12 וחצי שנים, מה טוב, הוא אומר לו. אבל אם לא, פלגה עליי ופלגה עליך, חצי עליי וחצי עליך, אומר לו יצחק. אל תדאג, הוא אומר לו, אחרי שהורדנו את 20 שנה שהם לא ברי עונש, והורדנו את 25 שנה שהם יושנים, והורדנו את 12 וחצי שנים שהם אוכלים, מתפללים ויש להם פסולת. הוא אומר, נשאר 12 וחצי, הקדוש ברוך הוא, כמה הם כבר חטאו? עוד 12 וחצי שנים, הוא אומר, ריבונו של עולם, אם אתה מקבל הכל עליך, מה טוב, אבל אם לא, פלגה עליי ופלגה עליך, חצי עליי וחצי עליך, הקדוש ברוך הוא. למה יצחק? כי תראו, בתוך יצחק יש את הקץ.
תסתכלו, בתוך יצחק יש את הקץ. ויש חי. ויש חי, חיים. למה? כי יצחק זה דינים, דקדושה. ומאחר והדינים, אנחנו רואים אותם בזמן שלנו, הם כל כך חריפים וקשים. וזה לא רק בן אדם לחברו, אלא גם איתני הטבע. הכל סביבנו נשים יקרות. לכן החסד של אברהם לא יכול להגן עלינו. ויעקב יש לו גם חסד וגם דינים, אבל הוא לא יכול. יצחק הוא לא דין. אז הדין שלו יכול לעמוד, דין דקדושה כנגד הדינים שהם לא דקדושה. הוא יכול לעמוד נגד המקטרגים. לכן תראו ברמז של מודיעין, 46 זה אדם, וזה היהודי. איזה יהודי? אנחנו ריבונו, אנחנו, מה שקדוש הוא בחר בנו. עם ישראל, אנחנו היהודים נשים יקרות. תראו כמה זה מרגש. אז אנחנו מסתכלים על הקץ, וזה נתת לכם רק נגיעה. בואו נעבור למכבים. אתם זוכרים שיעקב אבינו היה צריך לעבור את מעבר יבוק. מה זה מעבר יבוק, נשים יקרות? זה 112 בגימטריה. תסתכלו. נתן לנו הקדוש ברוך הוא לא רק מי כמוך באל עם השם. אלא תסתכלו. יבוק, י' ב' וקוף. י' זה 10, ב' זה 2, קוף זה 100, זה 112. מה זה י' ב' וקוף? אומר הקדוש ברוך הוא, אתם, קוף זה קדושה, ב' זה ברכה, וי' זה ימלוך. עתיד למלוך הקדוש ברוך הוא. יש לנו רמזים ממש לאחרית הימים, שאנחנו נמצאים בערב שבת, שממש לאלף השביעית. אנחנו ממש לפני גילוי משיח, תסתכלו, לא לחינם נקרא מודיעין, מכבים ורעות. זה בשם יבוק, זה שם השם. קוף כנגד קדושה, ב' כנגד ברכה, וי' כנגד ימלוך השם לעולם ועד. המלכות שלו תתגלה דרך מלך המשיח שיגיע במהרה בימינו אמן. תראו, זה פשוט מזעזע, רואים את זה, ממש מתרגשים. עכשיו תסתכלו מה זה רעות, שזה כבר יגיע. תראו מה זה רעות, אתם, מה זה? אני רוצה לומר לכם, זה קרה בן פורת יוסף, ככה רשמתי את זה, מהר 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 דברים, כל מה שהיה נכנסתי בראש, מהר מהר שום. במנחה היום? היום, אני אומרת לך, זה היה, בגלל זה גם איחרתי, הגעתי ב8:30, כי זה היה ממש 7:45, התחלתי, עלה לי בראש, אמרתי, אני לא יכולה, איך אני אתפלל מנחה, אני חייבת לרשום את זה. רשמתי בן, בשיאה, בן פורת יוסף, כן. זה כל פעם מדי, למה דווקא מודים, תראו איזה סייעת אני שואל, למה ראות? עכשיו אתם תקשיבו טוב. מה זה ראות? 676, נכון? בואו נלך פרשת כי תבוא. יש פרש, יואו, איזה מרגש. קדוש ברוך הוא, תודה רבה, כי זה מאוד מרגש. אני חייבת להגיד לכם. יש שתי פרשיות וחמשת חומשי תורה שמדברים על פורענות. אחת מהן פרשת בחוקותיי, והשנייה פרשת כי תבוא. בחוקותיי יש שם 49 קללות, כנגד חורבן בית ראשון. שמה, לא עלינו הכללות, נמצאות בלשון רבים. למה? כי בחורבן בית ראשון נשים עברו על שלוש עבירות, שהם היו עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, אבל הם היו מאוחדים. לכן, בגלל שהיו מאוחדים, גם הגלות שלהם הייתה קצרה. 70 שנה ונגלו. אבל בית שני, הוא מקביל לפרשת כי תבוא, שם לא עלינו 98 יש שם. והכל בלשון יחיד. כי היינו מפורדים, כי אמנם עשינו צדקה, ועשינו כל מה שצריך, ולמדנו תורה, אבל הפה והלב לא היו שווים. אמרנו, את הצדיקה, אבל בפנים לא חשבנו ככה. לא היינו שווים. אמרנו, צאנו מהפה, ומה שפה לא היה האמת, הוא וזה אלוהים הקדוש ברוך הוא לא אוהב. זה הוא לא אוהב, הוא בודק אותנו בציציות. הוא מסתכל, שאנחנו אומרים משהו ואנחנו לא מתכוונים בלב. נשים יקרות, אבל מה אסור להגיד דברים לא טובים, אז עדיף לסתום את הפה. ואסור להגיד לאדם רשע שהוא צדיק. כי אנחנו נשפטים על זה, למה? כי אנחנו מעודדים אותו לעשות דברים לא טובים. הוא רואה, הנה, אני צדיק, אני עושה, ועוד מחשיבים אותי ומכבדים אותי, אז הוא מתעודד ואומר, יאללה, אני יכול להמשיך, איזה כיף. זה נקרא bystanders, זה אנשים שעומדים מהצד ונותנים לעשות כל מה שהוא רוצה. לכן אסור להצדיק, על זה נשפט, כי אנחנו בדיוק, את אותה עבירה שהוא עבר, היא עוברת גם אלינו. כי הקדוש ברוך הוא אחר כך שופט, הוא אומר, למה לא עמדת אותם במקום? ואם לא עמדת, למה שלחת מישהו אחר להעמיד את הבן אדם הזה במקום? אז מה, לא להגיד... הוכח, תוכח. אפילו שהם לא... זה משהו אחר לילדים שלך, את מחנכת אותם. אני מדברת באופן כללי בחוץ. מה מחנכת? ילדים גדולים.
אבל זה עדיין לחינוך, זה ילדים שלך, כשאת אומרת להם אתם צדיקים, זה לחינוך, אבל אני מדברת בחוץ, בכל מיני מקומות, כי את רואה אדם שהוא לא בדיוק צדיק, לא אומרים בדיוק חנופה. נשים יקרות, הפה והלב, אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? ממש 98 נשים יקרות, צח לא עלינו, כנגד שנאת חינם, כי שנאת חינם שקולה לשלוש עבירות שעליהן כתוב ירק ובל יעבור. עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. ושנאת חינם נובעת מלשון הרע. לשון הרע לא רק שהוא רק שלושה, אלא הוא מקביל לשלוש עבירות שכתוב עליהן ירק ובל יעבור. זה מקביל לעבודה זרה, לגילוי עריות ולשפיכות דמים, ככה כתוב בתורה. זה עוון מאוד חמור. זה גורם לפירוד בעם ישראל. לכן עד היום עוד לא חזרנו כולנו לארץ ישראל. רק בגלל שנאת חינם. התרופה זה אהבת חינם. מה שראינו עכשיו בזכות שלושת הנערים. התרופה זה רק אהבת חינם. אין בפה טוב לא להפיק מרגליות. רק דברים טובים להוציא מתוך הפה. אחד כלפי השני, אין לי משהו טוב להגיד, נסתום את הפה. לא, לא, אני אגיד שום דבר. חס וחלילה, מה עושה יצר המגרה אותנו להגיד? כאילו פתאום, אנחנו רוצים, אנחנו מרגישים כאילו זה עומד בבר, חייבים להוציא את זה החוצה. לא לתת לו להגיד, אנחנו יודעים שזה אתה. להרחיק אותו, לא לתת לו, לא לתת אפשרות להוציא את זה החוצה, אנשים יקרות. אז הסתכלו. כתוב, החזל ספרו את המילים שבהם כתוב ה-98 כללות. כמה מילים בפרשת כי תבוא יש? נשים יקרות, 676. הכללות של פרשת כי תבוא הן במניין 676. למה? כמניין רעות. ראות רעות. כן, ראות ורעות. תסתכלו. אבל רגע, רגע, אתם פשוט לא יודעים עוד איזה מרגש זה. וזה בסוד, תהילים למד דלד. כתב על זה דוד המלך. אני מאוד מתרגשת. תודה רבה, הקדוש ברוך הוא. אני מאוד מתרגשת, אני חייבת להגיד לכם. שמזכה אותנו הקדוש ברוך הוא. תגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא. תראו, כתוב רבות רעות, רבות רעות. צדיק. מכולם יצילנו השם. תסתכלו, רבות רעות צדיק ומכולם יצילנו השם. רבות רעות, מתייחס דוד המלך לפרשת כי תבוא, כי בחורבן בית שני המספר המילים של הכללות זה 676, זה כמניין רעות. אומר רבות רעות צדיק, אנחנו עם גוי צדיק, גוי אחד בארץ, עם ישראל. תסתכלו, ומכולם יצילנו מי השם, י' כ' ו' כ'. עכשיו תסתכלו, איך יציל אותנו השם? תבינו שזה... נשים יקרות, בתוך כל הכללות האלה, שכל כללה תהפוך בעזרת השם לברכה. אמן. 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 ואיך אנחנו יודעים שזה באמת ככה? אתם יודעים איך אנחנו יודעים? אומר האריז"ל, בפרק קופת בתהילים, יאהב כללה ותבואהו, אומר האריז"ל, קופת בתהילים, כללה, אומר, אם אדם... עושה תשובה, הכללה הופכת לו לברכה. איך הופכת לו לברכה? במקום לקרוא כללה מפה לפה, לקרוא אותה מפה לפה. אני הופכת את האותיות מהסוף להתחלה, אז יש הלל, קוף. 100 ברכות בכל יום. הלל קוף. זה כללה, הופכת ל-100 ברכות בכל יום. הלל, להלל את השם של הקדוש ברוך הוא. תסתכלו, אתם רואים? הכל יהפוך בעזרת השם לברכה. אמן. תראו מה, אבל תראו, נשים יקרות. השם, נכון? מה זה השם בגימטריה 26? שם החסד. 26 כפול 26, 6 כפול 6 זה 6 ו-3, 6 כפול 2 זה 12 ועוד 3 זה 156, 2 כפול זה 2 ו-1, 2 כפול 2 זה 4 ועוד 1 זה 5, כמה זה ביחד? 576. תקשיבו, 26 כפול 26, 26 זה י' כ' ו' כ', שם השם של חסד, כפול 26, 26 בריבוע, נותן 676.
זה פשוט, הרגע, רגע, תסתכלי אחורה, תסתכלי אחורה. מישהו יודע להשתמש במצלמה, לדעת איך לרמי הוקלט? טוב, נשים יקרות, בואו נמשיך. עכשיו בואו נסתכל. זה מודלוק עכשיו? הכל לטובה. כן, אבל בגלל זה אמרת להסתכל על זה. היא אמרה, הקדוש ברוך הוא לא רוצה עכשיו לגלות. היצר הרע, לא רוצה לגלות, זה לא, זה היצר הרע. הסודות. לא, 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 את לי את האירועים, עוד מלבדו, זה נשמע כמו את זה. ברוך השם. לא יעזור, אנחנו נעביר. אנחנו נעביר. טוב, תסתכלו. נשים יקרות. תעתיקו איתי. נכון. יהודי. נשמה. מה, יכתוב ככה? למה, בדפוס את רוצה? איך שאתם רוצים, לא משנה, לא יודעת למה כתבתי בדפוס. תרשמו את זה, בתורה. בתורה, תרשמו. נשמה, מה זה? בתורה. מה זה המספר? מה זה קוף? יש, אביה, שם אביה, כן, אני לא רוצה לרשום עם ההי. תסתכלו, כן. אני רוצה להראות לכם מה מיוחד בעם ישראל. קוף יוד, קוף וו יוד, אוקיי? זה שם אביה. כן, כן. בסדר, בתורה. כן. מה הקשר בין כל אלה? נשים יקרות, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לראות איך עם ישראל מעל הטבע. אמן. בנות, תסתכלו. קודם כל יהודי זה שם אביה מלא. כן, נכון. כי ההי נכתבת על ידי סופר סתם כדלת, צירוף של דלת וצ'ופשיק של היוד כאן, דלת ויוד. אז יש לנו פה יוד, היי, ואחר כך האות בא, ואחר כך יש לנו פה דלת ויוד, אם נצקח את היוד הזאת ונשים פה, זה יהודי. זה יוד קי וו קי, זה שם השם מלא. אדם שנקרא יהודי, שם השם של חסד מקיף אותו. כבר יש לנו שם... מעבר לשם של אלוקים שנמצא על כל אדם, כל אדם גם אומות העולם, לעם ישראל יש יוד קי וו קי מעליהם. עכשיו תסתכלו, יוד זה 10, ועכשיו אני רוצה לעבור על כל זה בגימטריה קטנה, זאת אומרת במספר קטן, אני מורידה את האפסים. אז יוד זה 1, כי הורדתי את האפס, ה' זה 5, ו' זה 6, ד' זה 4, ועוד יוד זה 1, כמה זה ביחד? זה 10, 15, 17. 17 כמניין טוב, נכון? ט' זה 9, ו' זה 6, ב' זה 2, טוב. עכשיו נשמה, נון זה 5, כי זה 50, הורדנו את האפס, שין זה 300, זה 3, מ' זה 40, זה 4, והי זה 5, כמה זה ביחד? 17. עכשיו ה' זה 5, תזכרו, הקוף זה ה', ו' זה 6, י' זה 10, זה 1, ועוד ה' זה 5, כמה זה ביחד? 17. תף זה 400, זה 4, וו זה 6, ריש זה 200, זה 2, והי זה 5, כמה זה ביחד? 17. תראו, הנשמה של היהודי, יש מעליה גם שם השם יוד קי וו קי, תראו, כבר בתוך השם יהודי יש הגנה, יהודי נולד בשביל ללמוד את התורה. מה זה 17? כמניין טוב. 17 זה גם שם הדעת של הקדוש ברוך הוא. מה זה שם? את השמיים ואת הארץ. זה שם הדעת של הקדוש ברוך הוא. ראשי תיבות זה שם הדעת של הקדוש ברוך הוא. שם קפיצת הדרך. נשים יקרות, בואו נסתכל. בואו נחבר 1 ועוד 7. 1 ועוד 7 זה 8. כן. 1 ועוד 7 זה 8. 1 ועוד 7 זה 8. עם ישראל למעל הטבע. איך אנחנו יודעים שמעל הטבע, נשים יקרות? תראו. אני רוצה להראות לכם. כאשר וכאשר יענו, כן ירבה וכן יפרוץ. זאת אומרת, נשים יקרות, ככל שמענים את עם ישראל, ככה הוא מתרבה וכנגד כל הסיכויים. לא עלינו, עברנו פוגרומים, עברנו שוט, עברנו גירושים, מה לא עברנו, ממתי שנעשינו עם עד ימינו אנו. והקדוש ברוך הוא שומר על עם ישראל בזכות השם יוד קי וו קי מעל הטבע. על הטבע זה 8. מה זה 8? זה עיניים. הקדוש ברוך הוא מסתכל עלינו בעין שלו, במודיעין, אתם רואים בעין. יד השם היא מעל עם ישראל. כן. את יודעת, אם מחברים את כל היבשות באינטרנט, ראיתי את זה, רואים בן אדם מסתכל על ארץ ישראל. שר כוח, שר כוח. כן, העיניים של הקדוש ברוך הוא צופות, ממש, תקשיבו טוב, צופות נשים יקרות על עם ישראל.
תסתכלו, מה זה עין? עין יוד נון, עין זה 70, יוד זה 10, נון זה 50, נשים יקרות, ביחד זה 130. מה זה 130 נשים יקרות? זה 13 כפול 10. 13 זה 13 המידות של הקדוש ברוך הוא. מיקל כמוך, נושא אבון ועובר על פשע, ועוד 13 מידות שקיבל משה רבינו. אל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד, באמת נשים יקרות. מה זה 13? זה הייחוד של עם ישראל, זה אחד. אחד שווה 13. 13 זה אהבה, ו-13 זה גם דאגה. אז נשים, נשים יקרות, הייחוד של עם ישראל והאהבה של עם ישראל אחד לשני מפר כל דאגה. אין דאגה. וואו. למה כל דוד רחמנא לטב אביד? מתבדל את הדאגה, כי דאגה זה גם 13 נשים יקרות. תסתכלו, עין ועוד עין זה 260. Okay. זה יוד קי וב קי שם השם בדקדושה, במניין. תתארו לכם, יוד קי וב קי בדקדושה. עכשיו בואו נסתכל, מה זה 8 כפול 4? מה זה 17 כפול 4? כמה זה 17 כפול 4? 4 כפול 7 זה 8. בדיוק, 68. מה זה 68 נשים יקרות? חיים. לעם ישראל זה חיים. כי ח' זה 8, י' זה 10, עוד י' זה 10, מ' זה 40, זה 68. עכשיו 8 נשים יקרות. 8 כפול 17 כפול 4. יהודי, נשמה, י' ק' ו' ק' ותורה. כל אחד מהם 17, 17 כפול 4 זה חיים. תעשו 8 כפול 4, כמה זה 8 כפול 4? 32. 32 זה לב. הלב של העולם זה עם ישראל. הלב של העולם זה עם ישראל. עכשיו תראו, נתנו רגע, רגע. ומה זה... רגע, עוד שנייה, אנחנו נגיע לחמאס. וגם אני צריכה להזכיר לך על ישראל משהו. מה זה ישראל? תודה, נשמה. מה זה ישראל? לאחרית הימים, תסתכלו, ישראל שווה, תסתכלו, מה שווה ישראל? יעקב פלוס משה ופלוס דוד. ישראל בגימטריה זה 541. יעקב זה 182. משה 345, דוד זה 14. ביחד 541. Okay. יעקב קיבל את ארץ ישראל, את נחלת אבותיו. יעקב זה תיקון של הוווים. למה? כי יעקב זה תפארת, תפארת זה הוווים. משה זה נצח, זה וווים. ודוד המלך זה מלכות. מלכות זה ההי האחרונה של הקדוש ברוך הוא. זה המלכות. לא מה באנו לתקן? כי כתוב וווים. אתם זוכרים יוד קי וו קי. יוד זה יוד, כשמחולק לספירות של הקבלה, אז היוד זה החוכמה, ה' זה הבינה, הוווים זה כל הוווים. זאת אומרת, תפארת, חסד, גבורה, נצח, הוד ויסוד זה וווים, שישה וווים. והמלכות זה ההי האחרונה של הקדוש ברוך הוא. תפארת. זה המלכות. אז תפארת זה יעקב זה וו, משה זה נצח זה גם וו, ודוד המלך זה ההי האחרונה. כתוב בפרשת פרשת בשלח, כי יד על כסייה מלחמה להשם בעמלק מדור דור. נשים יקרות, מה חסר בשם של השם? הוו, האות וו, והאות ה', כי למה? כי יד על כסייה, השם הוא חצי. יוד קי במקום, יוד קי וו קי, חסר. מי משלים את הוו קי? יעקב ומשה, ואת ה' משלים דוד המלך. ישראל שווה ממש, גם תסתכלו, יעקב, משה ודוד. זה המילה, זה מעל הטבע ישראל. מאיפה מגיע השם להבדיל אלפי הבדלות חמאס? איך, תראו, קראו לעצמם אפילו בלי לדעת. כן. הם לא אפילו חשבו. חמאס, תסתכל, איך גניבה. מגיע חמאס? זה גניבה, זה חמאס. אבל איך, גניבה. איך מגיע? תסתכלו, השורש של זה. נשים יקרות, תסתכלו. איפה אני יכולה? תסתכלו, כתוב ככה. כתוב בפרשת נוח, בתשחית הארץ. ותשחט הארץ לפני האלוקים, ותמלא הארץ חמאס. אחר כך כתוב, ויאמר אלוקים לנוח, קץ כל בשר בא לפניי, כי מלא הארץ חמאס. הולכים לפרק, נתתי רק כמה פסוקים שמכיל את המילה חמאס. פרק חף זין בטילים, שאנחנו עוד מעט מתחילים עוד פעם בחודש שלו לקרוא אותם פרק חף זין.
כל יום כתוב אל תתנני בנפש שרי כי קמו בידי שקר. מה עושים, מה עושים החמאס ומה עושים כל ארגוני הטרור? מעידים שקר על ישראל ואיפה חמאס. לולא האמנתי, מתי לולא? תראו לולא אותיות אלול. לולא האמנתי בטוב השם בארץ חיים. חיים, ראיתם עכשיו עשינו חיים. חיים זה יהודי, נשמה, יהוד כאיבבקי בתורה. קבל השם חזק ויאמץ לבחק וקבל השם, כי ראינו את הסודות של מודיעין, מקבים ורעות. אז אנחנו רואים חמאס, מה זה חמאס? מאיפה זה מגיע, נשים יקרות? אז בואו נעבור על זה כאן. תסתכלו. יכולה רק לחזור על מילה חיים, מה היא כוללת? החיים, נשים יקרות, איפה זה? כאן החיים, לוקחים יהודי, נשמה, יוד כבב כבתורה, 17 כל אחד במספר קטן, 17 כפול 4 זה 68, זה חיים. ואתם יודעים מה עוד מאוד מעניין? תספרו את מספר הקווים שיש למילה יהודי. נכון? תסתכלו, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, אתם רואים את זה? אבל יש את היוד. 1, רגע, 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, כי כל יוד נחשבת 1, זה 8, כי זה כמו בד מקוצרת, אז תסתכלו, אז 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, מה זה שמונה? עוד פעם, מעל אתם, אפילו מספר הקווים של המילה יהודי זה שמונה. אפילו הקווים. בגלל זה כתבת את זה ככה. כן, כן, אני עכשיו נזכרת למה כתבתי את זה ככה, תראו. נשים יקרות, אז בואו נמשיך. מה זה החמאס? מאיפה זה מגיע? השורש של הנחש מבראשית, נחש, הוא החטא. נון זה דקדושה, שין זה דקדושה, וכשחטאו דור המובול, נשים יקרות, גרמו לביטול של האותיות בקדושה, כי תדעו לכם שהקליפות לא יכולות להתקיים בלי קדושה. אז מאיפה הן שואבות? כי החטא, העוד חטא מסמלת על חטא. נכון, נשים יקרות? לכן נשים יקרות. החטא שואבת מהנון ומהשין, כי מסמלת, אז מה השורש של הנחש? הוא החטא. כשחטאו בדור המבול, האותיות האלה הסתלקו, נשאר החטא, רק החטא נשארה. באותו דור, האותיות ששואב מהם, נשים יקרות, הסמך מהם, הם האותיות כל. בדור המבול, אלה האותיות דקדושה, ואלה האותיות ששואבים ככה, זה שואב המם, שואבת מכאן. הסמך מהם. לכן בדור המבול, אלה בעצם זזו הצידה האותיות לבריאות, כבר לא היה להם יניקה מהאותיות כל. הם נשארו לבד. אם אני לוקחת את השם של היצר הרע והאותיות שנשארו, עם השם של הנחש, האות שנשאר חטא, מה זה חמאס? אתם רואים? אתם רואים חמאס? זה השורש של חמאס. היצר הרע, האותיות שנשארו בלי שאיבה מהקדושה, והאותיות של הנחש, האות שנשארה בלי שאיבה מהקדושה. מה נשאר זה השורש חמאס. נשים יקרות. וואו. אז בואו נסתכל, תסתכלו, בואו נסתכל על זה עכשיו, ואני, איפה אני ארשום? אני ארשום פה למעלה. אני, איפה אנחנו נמצאים עכשיו? בגולה, נכון? כן. אנחנו עדיין בגלות, אנחנו בגולה. בואו נרשום פה גולה. ג' זה 3, ו' זה 6, ל' זה 30, ה' זה 5. כמה זה ביחד? 30, 41, 44. מה זה 44? דם. ד' זה 4, מ' זה 40. 44. אנחנו עכשיו בגולה, ואנחנו רואים הרבה שפיכות דמים. אבל כמו שהראינו מודיעין, נשים יקרות, מכבים ורעות נשים יקרות, הקדוש ברוך הוא, ויוסיף את האלף. אלף בגולה. אלף בגולה הופך אותו לגאולה, אלופו של עולם. ואלף בדם הופך אותו לאדם. נשים יקרות. ואז הופך להיות 45. 45 זה מה? נשים יקרות. מה זה שם השם במילוי אותיות? יו"ד כ"ו כ"ו במילוי אותיות. בסייעתא דשמיא, נשים יקרות. נבקש שיגיע משיח צדקנו במהרה בימינו אמן. שיגיע מבשר אליהו נביא זכור לטוב. לעולם ייפרד אדם מחברו בדבר הלכה יחיד ברבים הלכה כרבים. אני רוצה להגיד לכם שאני אוהבת אתכם. ואנחנו אוהבים אותך.